יש מישהו אחרינו? יש שניים. יופי. בגיטר הם לא מרשיבים, לא רוצים לדוד. עומדים על יד המחסום וחוזבים כביש. אתה רוצה, נראה לך תעודות, אבל אתה לא יכול לעצור אותנו. אנחנו אזרחים ישראלים, כשאתה מגיע לירושלים, אין שומר שלא נותן לך להיכנס, נכון? אבל מוקד לא רוצה שאתם דיגה. מוקד לא רוצה? למה מוקד לא רוצה? אז זה אחורה, על זה השאלה. למה? זה אחורה. למה? שיפתח לנו, שיפתח לנו, מה הבעיה? המוקד לא רוצה. אז יש שמונה בדרך. גם אנחנו רוצים לעבור. יש שמונה בדרך. תקשיב. מה זאת אומרת, אסור לנו? אני מזל לך, יש שמונה בדרך. הוא עושה את הבעיה. מי בדרך? יש שמונה. מי זה תשע שמונה? תעמוד בצד, כמה דקות הוא יבוא. אל תעמוד בצד, גיא. יש על המשטרה שיקרה לנו להגיע לפה. אנחנו באים מהמשטרה. הנה, אתה סתם עשיתם את זה. מי זה הביטחון? הסייר ביטחון? עכשיו אני אבטח, הוא ייכנס. אם אני אבטח, הוא ייכנס. נו, אז מה יקרה? מותר לו, הוא אזרח ישראלי, נו, באמת. אבל הנה, הוא בא. מדבר גיא, אני הייתי אצלכם עכשיו, שילמתי כסף, ולא נותנים לי בשם. אתה יכול לדבר איתנו עברית. אני רוצה לצאת מפה, מכאן אתה עבוד. אתה יכול לדבר איתנו עברית. בסדר, אני אדבר איתכם עברית, אין לכם אישור כניסה. מה אתה אומר, אתה אין לנו אישור כניסה? הוא לא יכול לתת לנו. אנחנו עכשיו היינו במשטרה, עם החוקר, אתה רוצה לדבר עם החוקר? לא, אין לי מה לדבר. אני בא מהמשטרה, מותר לי לצאת מפה, אין לי.